שלום למירית בורבה, מטפלת ברפואה סינית מומחית באורתופדיה, בעלת קליניקה סינית צ'י בגדרה ובקרוב באשקלון. שלום לכם מירית, מה שלומך? בסדר גמור, שלום שלום. אז בואי ספרי לנו בעצם מה מיוחד ברפואה הסינית ובדרכי הטיפול שלה. אוקיי, אז קודם כל אני אפתח ואומר שמי שלא יודע, רפואה סינית עתיקה מאוד וקיימת כבר מעל 4,000 שנה. מבחינת דרכי טיפול מגוונים וכוללים ראשית את הדיקור הסיני, שבעצם יש 365 נקודות עיקריות, כאשר לכל נקודה יש שם, אופי, תפקוד ייחודי. הדיקור מתבצע בעצם על ידי החדרת מחט גמישה לנקודת הדיקור, כמובן שהמחטים סטריליות וחד פעמיות. כלי נוסף הוא שימוש בצמחי מרפא סינים, אשר בעצם מבאים לישראל לאחר ביקורת של ה-FDA ומשרד הבריאות. לצמחים יש משמעות מאוד מאוד גדולה להצלחת הטיפול. מבחינתי פורמולה של צמחים שאני רוקחת לכל מטופל באופן אישי, מהווה תרופה לכל דבר. טכניקה נוספת היא בעצם הטווינה, שהיא מכונה פיזיותרפיה סינית. זה איזושהי שיטה להתמודדות והתגברות על מחלות באמצעות מגע, אשר התחום המרכזי הוא בעצם אורתופדיה. אצלנו בקליניקה סינית שאנחנו מטפלים במגוון רחב של טכניקות. אני באופן אישי עשיתי התמחות באורתופדיה, כך שלגבי פציעות ספורט למשל, ניתן לשלב בטיפול אחד גם דיקור סיני, טווינה, יש מכשירים חשמליים שבעצם אנחנו מחברים אלקטרודות חשמליות, וכך בעצם אפשר לעזור גם לתרגול אקטיבי של השריר, לשיפור זרימת הדם, לטיפול בדלקות, כאבים, בעיות אורתופדיות, טניס אלבו וכל מיני פציעות כאלה ואחרות. מה משך הטיפול ברפואה הסינית ומהם התנאים שעליהם צריך לשמור כל מטופל? אוקיי, אז קודם כל הזמן שהמחטים צריכות להיות בגוף הוא 20 דקות בדיוק. לי בקליניקה הטיפול הוא משולב וכולל טכניקות נוספות, כך שמשך הטיפול מגיע ל-45 דקות, יכול גם להגיע לשעה בהתאם למצב של המטופל. חשוב מאוד שהמטופל ינהג בהתאם להוראות שהוא מקבל ממני, אם זה מבחינת המשך פעילות ספורטיבית מתונה, הנחיות לגבי תרגילים, לשיפור טווחי תנועה לעבודה בבית וכו'. לגבי טיפולים נוספים שהוא מקבל במקביל, למשל פיזיותרפיה, אין עם זה שום בעיה, מכיוון שאנחנו רפואה משלימה, וכשמה כן היא בעצם משלימה את הרפואה הקונבנציונלית. כך מבחינת תנאים אנחנו יכולים להסתפק בזה. יש סדרת טיפולים ברפואה הסינית? זה מאוד אינדיבידואלי, כלומר יש מטופלים שעשו בעבר דיקור סיני וכך אנחנו יכולים לראות תוצאות מאוד יפות בטיפולים הראשונים. יש מטופלים שלוקח קצת זמן לראות תוצאות ואז נניח אחרי 5-6 טיפולים פתאום יש הטבה מאוד מאוד משמעותית. זה משתנה מטיפול לטיפול, אבל בדרך כלל כשמתחילים את הטיפולים כבר אפשר ככה לקרוא את הגוף ולדעת מתי באמת נגיע לתוצאה שאנחנו רוצים. כל אחד יכול לעבור טיפול בדיקור סיני? בעיקרון הטיפולים הם מגיל 0 ועד גיל זקנה, ככה שאם להיות כנה מטופל מבוגר כרגע שאני מטפלת בו הוא בן 105.5 הכי מבוגר, בגאון אין מגבלה של גיל, אבל כמובן אם יש איזושהי בעיה רפואית שקשורה למשל להתערבות כירורגית כמו שבר, אז הדיקור לא יכול באמת לעזור, אלא רק לזרז את ההחלמה, כמובן שלא לטפל בשבר. אילו מיומנות צריכים בעצם כדי להיות מטפל ברפואה הסינית? איזה תכונות? תראי, קודם כל אני חושבת שזו רפואה לכל דבר, כלומר מטפל ברפואה סינית חייב להכיר את כל האנטומיה של הגוף, לדעת את כל השרירים, ניצים רצועות, ממש הכל מאוד מאוד מפורט על מנת למצוא באמת את הנקודה, את המיקום העיקרי שלה. כמובן שמבחינת תכונות אני חושבת שבגלל שזו רפואה אז אנחנו חשוב שיהיה מאוד ברצון אז לבוא ולעזור לאנשים ולרפא. יכולת מאוד גבוהה ללמוד הרבה סוגים של מחלות, למידה עצמית, לקרוא, לשנות אסטרטגיית טיפול במידה וצריך, לפעמים צריך לשנות אסטרטגיית טיפולים, לשלב נקודות דיקור ופורמולות, צריך לפעמים, מה זה לפעמים? בדרך כלל צריך הרבה יצירתיות, הרבה מחשבה, מאחורי כל מטופל ומטופל, זה ככה מאוד מאוד חשוב. טיפול בדיקור סיני מלווה בתופעות לוואי כלשהן? לא, בעיקרון במפגש הראשון אצלנו בקליניקה אנחנו עושים תשאול מקיף של כל המערכות בגוף, ואז לאחר מכן אנחנו בעצם בונים תוכנית טיפולית לכל מטופל ומטופל. ברגע שהבחנת כמו שצריך את הבעיה, את התלונה העיקרית, ואני יודעת פחות או יותר מה הסימפטומים, מה הסינדרומים שבניתי לעצמי, לא אמורות להיות תופעות לוואי. במידה ויש תופעות לוואי, הן יכולות להיות רק הדמומיות מסביב המחט או דברים קטנים שבעצם חולפים מיד לאחר הטיפול, לא משהו שנלווה מעבר ליום אחד. תודה רבה למירית בורבה, מטפלת ברפואה סינית מומחית באורתופדיה, בעלת קליניקה סינית צ'י בגדרה ובקרוב באשקלון. תודה רבה לך מירית. בשמחה, שיום טוב וברכות ובריאות לכולם.